עמל ותלאות של הדרך. וההפתעה היא לטובה, מקום מקסים. עדיין לא ראינו את היחידות, אבל אנחנו בדרכנו. וואו, איזה נוף, איזה כיף, איזה מקסים, עם מרפסת ושולחן. יש מרפסת, יש שולחן, בואו תראו את הנוף. וואו. יואו, לשתות פה קפה בבוקר, קורט? אתה יכול לבוא אלינו בלילה מפה. יואו, איזה יופי. חשבתי שאני מיד מתאכזבת. אוי, איזה נהדר. תראה את המראה של הערים פה מסביב, חבל על הזמן. יופי, על הכיפה. יהיה את המסעדות. לא חשוב, יהיה בבוקר.